לא תלוי בך. איך אפשר לדעת מה זה מייבוס? יכול לדעת. שעשית את זה ממש מייבוס. אתה יודע. כשאתה תחליט שעשית, זה לא שעשית. אתה צריך להחליט. אם אתה שואל את עצמך אם עשית את המאה אחוז, עוד לא עשית. אז לא עשיתי. איזה מוצא, יש לך ספק. לא עשיתי, ואני רוצה לעשות, ואני לא מצליחה לעשות. זה העניין. מה את רוצה לעשות ואת לא מצליחה? להגיע ל-100%. למה את לא מצליחה להגיע ל-100%? שאלה בשאלה. מה התשובה? נסביר לך מה התשובה, כי את לא עובדת מסודר. כאילו הגדרת לעצמך מה את צריכה לעשות שלא עשית. אני כל בוקר כמה עם רשימות. כל בוקר יש לי רשימה. כן, אבל יש עוד רשימה שחסר לך. נכון. מה אני צריכה לעשות כדי להשיג את הרשימה שיש בבוקר? יש לך רשימה, נכון? יש עוד רשימה שצריך למצוא אותה. מה עושים כדי להשיג את הרשימה השנייה? את הרשימה הזאת יש לך? כן, יש הרבה רשימות. אז מה הבעיה? וגם אני שואלת מה הבעיה. מה התחלת? מה את רוצה? מה השאלה? השאלה המהותית, זה באמת המהותית. אולי נגיע לשאלה? באמת? אני לא יודעת, כאילו, אני לא חושבת... לא חושבת שזה המלחמה שלי עם עצמי, אני חושבת שיש לי מלחמה אחרת. שיש לך מלחמה אחרת? כן. אז היא גם שלך. היא גם שלי, כן, אבל היא לא מולי. אז מול מי? מה זה משנה, אבל מה את רוצה בסוף? אני רוצה להגיע ל-100%. לאיזה 100%? שלי. אז תעשי, תראי מה עוד לא עשית, תעשי, מה השאלה? תסבירי, תסבירי. אני לא יכולה להסביר את זה, אז כאילו יש לי תקיעויות כאלה, יש בי משהו שגורם לי לא לעשות את זה, זה פה, אני פה, הכל פה, הטלפון פה, רק תרים טלפון, סגרי עניין, משהו שאני עושה אותו כאילו... יפה, נחשוב, את מתחילה לדבר על העניין. אוקיי, אני לא עושה את זה. אוקיי. אני לא עושה את זה. אני יודעת, ואני רוצה לעשות את זה, זה לא שאני לא רוצה, אני רוצה. אני גם יודעת מה לעשות, יש לי כאילו... ברור לי הצעדים, ברור לי הדרך, ברור לי מה שאני צריך כדי להשיג. אוקיי. אוקיי? ואני לא עושה את זה. נכון. עכשיו בואי נבין מה אמר. ברגע שהתחלת לדבר לעניין, אפשר לתת לך תשובות לעניין. מה את אמר בעצם? שיש לך כמה דברים שאת רוצה לעשות, מטרות עסקיות, ואת רוצה להתקשר ללקוח, על הבן אדם לעניין אותו, ואת לא עושה את זה. למרות שאת רוצה להתקשר, את לא מתקשרת. ברגע זאת ברמה הארגונית, טכנולית, כאילו... ברמה הארגונית. אבל את רוצה להתקשר, את לא מתקשרת. כן. מה עושים? את צריכה לשאול את עצמך, לא, זה לא נכון. את צריכה לשאול את עצמך איזה דברים טובים יוצאים לי מזה שאני לא מתקשרת, ואיזה דברים רעים אני חושבת שאולי יקרו לי אם אני אתקשר. לא חושבת שיקרו לי. שמעת מה אמרתי? כן. שתי שאלות את צריכה לשאול את עצמך. איזה דברים רעים אני חושבת שאולי תאורטית יכולים לקרות אם אני אבצע את הפעולה? אוקיי. ואיזה דברים טובים אני חושבת שיוצא לי מזה שאני לא אבצע את הפעולה? אוקיי. כדי לבצע פעולה צריכה קודם כל לעשות רשימה. תרגזי טוב טוב. איזה דברים טובים יצא לי מזה שאני אעשה את מה שאני רוצה? איזה דברים רעים יצא לי מזה שאני לא אעשה את מה שאני רוצה? זה אחד. אוקיי. ועכשיו צריך לעשות עוד דף. איזה דברים טובים יוצא לי מזה שאני לא עושה, ואיזה דברים רעים אני חושבת שאולי יצא לי אם אני אעשה את מה שאני רוצה לעשות. את הבנת מה? כן, הבנתי. מה הבנת? הפלוס והמינוס עם שני כיוונים. מה יש לך כרגע בראש? רק את הפלוס והמינוס מהצד שלה לעשות. ואז את אומרת לעצמך... לא, יש לי גם את הלא לעשות. יש לי גם אולי זה לא הזמן, אולי אני לא בשלה, אולי אני לא סגורה על מה אני עושה, כאילו, אם זה נכון, כאילו, אני זה. יש לי גם את זה, אבל יש לי גם את הלחץ שכבר, אתה יודע, מה שקורה אצלה זה שיש לה מטרות, שהיא רוצה להשיג אותה מסיבה כזו או אחרת. היא חושבת שהיא יודעת מה הדברים הטובים שיצא להם, היא תשיג אותה, ומה הרעים שיוצאים אם לא תשיג. ומה הדברים הטובים שיקרה אם היא לא תשיג את המטרות, ומה הדברים הרעים שאולי יקרו אם היא תשיג את המטרות, את זה היא לא יודעת, את זה את לא יודעת. ולכן נראה לך כאילו, למה אני לא עושה את זה? למה אני לא עושה את זה? מי עומד בדרכי? מי שעומד בדרכך זה מחשבות בתוך הראש שלך, שאומרות לך תקשיבי, תיזהרי. אם את עושה את זה, יכול לקרות לך אסון. יותר טוב שלא תעשי את זה כדי לשמור על עצמך. הבנת? עכשיו צריך למצוא את המחשבות שגורמות לך שמגן, שכאילו אומרת לך, אל תעשי את מה שאת רוצה כדי להגן עליך. הבנת? וצריך לראות מה האמת, ואם האמת היא שהן צודקות,
לא להתלונן, ואם הן לא צודקות, לשנות אותן. מה מבינה? מי עומד בדרכך? מי עומד בדרכך? המחשבות שאומרות לי שאולי זה לא נכון לספר. נכון? למה אומרות לך אולי שזה לא נכון? כי? כי כנראה שיש איזו סיבה. כנראה שהן צודקות, כי אני לא הגעתי להחלטה הסופית, כי זה לא ברור לי באופן שהוא חד משמעי. לא, כי הם מגיעים אותם. אוקיי, כן, כי אני עדיין עוד הופכת, אני עוד בודקת, אני עוד לא... זה קורה. אוקיי, אז לאיפה אנחנו מתקדמים? לברר את האמת. מה האמת? צד אחד של המטבע אומר לך ש... דברי. מצד אחד אני כבר רוצה להתקדם, אני רוצה כבר להשיג ואני כבר רוצה להיות אחרי. מצד שני, אני לא... רוצה להיות אחרי? למה? אחרי השלב של הארגון, אני רוצה כבר להיות מסכים. אוקיי. מצד שני, אני עוד בשלב של הבנייה ושל הייצוב ושל התכנון של הדברים, שאני לא יודעת בדיוק איך אני עושה את זה, כאילו, יש לי מלא אופציות, יש לי ים אופציות. אני כל יום כאילו הולכת למשהו. אפילו ברמת כרטיס ביקור, יש לי שלושה עיצובים של הסגורה היום. ברמה הזאת. אז מה השאלה בעצם? אז מה זאת אומרת אני לא עושה? כי את עוד לא יודעת מה לעשות. כן, אבל נגיד יש לי... קונקרטי, כן? יש לי... בקיצור, אני צריכה ללמוד כאילו לטפל אותה, ולחבר אותה למחשב, לא עושה את זה. למה לא? לא יודעת. אני לא יודעת, את רוצה לדעת? כן. יפה, אפשר לדבר על זה. כן. יש לך מצלמה חדשה, מצלמת, ואת צריכה ללמוד אותה, לחבור אותה למחשב ותפעל אותה, נכון? ואת לא עושה את זה. כן. תסבירי לי איזה דברים טובים את חושבת שיצאו לך מזה שתעשי את זה. שימו לב. מה הדברים הטובים שיצא לך מזה שתדעי לשלוט בו ולתפעל אותה? מצויות. אה? מקצועיות, אוקיי. אם עכשיו, תלמדי לתפעל את המצלמה הזאת, חברי למחשב, תלמדי אותה ותתפעלי אותה. את חושבת שיצא לך מזה דברים טובים? כן. את חושבת שיצא לך מזה רק דברים טובים? כן. רק? כן. יכול להיות אולי, אוקיי, האם יכול להיות שאם את תלמדי איך לתפעל את המצלמה, שאולי יכול להיות שיקרה לך מזה גם איזה דבר רע? תגידי שלא, תגידי לא. אני אגיד לך לא, אני כאילו חושבת על מה שאתה... תגידי לא. אני אמרתי לא לגמרי. יפה, אוקיי. עכשיו, מה האמת? האמת היא שבראש שלך, את לא חושבת שיצא משהו רע מזה שתלמדי לתפעל את המצלמה. נכון. את חושבת שאם תלמדי לתפעל את המצלמה, אז לא יצא משהו רע במה שיקרה אחרי שתלמדי לתפעל את המצלמה. יכול להיות. אז את מנסה לדחות את זה. יכול להיות. בדיוק. זאת אומרת, מהתפעול של המצלמה עצמה, אם תלמדי לתפעל את המצלמה, לא יקרה לך מזה דבר רע. כן. אבל מה יקרה לך דבר רע? שרק כך תצטרכי להתמודד עם הפחדים האותם גדולים שלך, נגיד. אז בעצם את משתמשת בלא להכין את הכרטיס ביקור, כדי להגן על עצמך, בדיוק, כדי לא להתמודד עם מה שאת לא רוצה להתמודד. גם שאלה שאני אמת או לא אמת? שאלה. איזה דברים רעים את חושבת שיכולים לקרות לך? מזה ש... תסיימי ללמוד להכין את המצלמה ולתפעל אותה. כאילו, אתה רוצה שאני אחזור ממה שאתה אמרת? לא, מה שאת חושבת, מתוכך. אני לא יודעת. את רוצה לדעת? אני לא... את רוצה לדעת? כן. אז אנחנו עכשיו מדברים. כן, אנחנו מדברים עכשיו. איזה דבר רע יכול לצאת מזה? אולי. כאילו כמה באמת אני מפחדת לעבור לשנה מבא. כאילו, אני לא... מה זאת אומרת, אני לא יודעת כמה אני מפחדת? מה זה כמה אני... כאילו, ברור שאני מפחד, ברור שיש איזושהי לחץ והתרגשות. בואו נתקדם, בואו נתקדם. נגיד שסיימתי עם המצלמה ועם הכרטיס ביקור ועם האתר, מה הלאה? יש לי מה הלאה. יפה, הלאה, את גם רוצה לעשות אותו? כן. בלי פחד? בטח עם פחד. אוקיי, אז אולי את מוכנה לעשות אותו? אם עכשיו היא בשלב הבא את עושה? אני כבר פועלת לעשות אותו. פועלת, אבל גם פועלת לא לעשות אותו. אני
דוחה. כאילו, מעדיפה לעשות אותו כמה שיותר מאוחר. אז לא, אני לא מגדירה את זה ככה. אני לא מגדירה את זה ככה. אוקיי. לא שאני בוחרת לעשות את זה כמה שיותר מאוחר. פשוט... כאילו, בראש שלי זה נתפס כמשהו שאני רוצה להיות מדויקת. אני מבין מה את אומרת, אבל את לא יודעת להסביר מה שאת אומרת. את מעלה פה בעיה נוספת, שאת חושבת שהסיבה שאת לא מתקדמת זה כי את לא יודעת להחליט מה הכי טוב. נכון. כן, אבל איך זה קשור למצלמה לצורך העניין? זה עוד נטבח. אה? זה עוד נטבח. אז בואי להתמקד במצלמה. אוקיי. תראי, בכרטיס ביקור את יכולה להגיד למה אני לא עושה כרטיס ביקור, כי אני לא יודעת מה הכי טוב. למה אני לא מתחתנת, אני לא יודעת מי הכי טוב. למה אני לא קונה בית, אני לא יודעת איפה הכי טוב. כל דבר, אני לא יודעת מה הכי טוב. זה נכון לכל תחום. למה אני לא אוכלת, אני לא יודעת עוד מה לאכול. נכון. עכשיו, אבל נגיד לגבי המצלמה, למה את לא מתקדמת עם המצלמה? לא יודעת, אני מרגישה שממש, שהצלחתי להגשים חלום. ממש. שזה ממש כמו ילד את החלום תגשים אחרי שהוא יתגשם בסוף. לא, בסדר, אבל... עכשיו את מתחילה להגשים חלום. מתחילה. זה כאילו איזושהי אנלוגיה לזה. יכול להיות שאת מפחדת פשוט שאם תסיימי עם מצלמה, זה ידחוף אותך לדברים שאת לא רוצה להחליט? לא, אני חושבת שאני נהנית כאילו מההתרגשות של ה... כמו שיש לך כאילו מתנה עטופה ואתה חושב שאתה יודע מה שיש בפנים ואתה כאילו לא רוצה... כאילו אתה גם יודע מה יש בפנים, אבל כאילו אתה לא פותח את המתנה כי אתה רוצה ליהנות מזה שיש לך... כי אתה לא רוצה להתאכזב. אתה נהנה גם מהרגע, אתה נהנה מה... אבל מה האמת באמת? שאם באמת היית כל כך נהנית מהרגע, לא היית אומרת שאת מרגישה תקיעות. נכון. אמרת שאת מרגישה תקיעות, זאת אומרת, את לא נהנית מהרגע. נכון. אז למה את לא מתקדמת? אני באמת כאילו לא מבינה. מה הדברים הרעים שתיאורטית יכולים לקרות לך אם תתקדמי עם המצלמה? מה, שאני אחשב כאילו, זה מלשם אותו? אני לא יודע, לא, לא, אני מנסה להוביל אותך למה שאת רוצה. אז איך את רואה את זה? תראי, בוודאות של 100%, אם את היית חושבת שיצא לך מזה רק טוב, היית עושה את זה. לא יורה מעיני. היית עושה את זה בלי להסתמך. יש לך בראש ספק, אולי יצא מזה גם רע. כן. מה הרע שאת חושבת שיכול לצאת מזה שתסיימי עם עניין המצלמה? שואל אותך. כן, אני רואה את זה. מה את רואה? להתאכזב. ממה? להתאכזב ולאכזב, להתאכזב מה יש לי. ממה? מזה שזה לא ילך כמו שאני חושבת, כמו שאני רוצה, מזה שזה לא... זה שהחלום מתגשם אבל לא איך שתכננת? כן. אוקיי, אז מה האמת? זה שהכל יכול להיות, כאילו מהמקום הזה, אתה יודע מה, אני אגיד לך המון בראש, פה, בכל המקום הזה, זה safe zone, יש לי שליטה. אני מתכוונת לומר, נראה לך שיש לך שליטה. ברמה של הייצוג, ברמה של הכרטיס ביקור, ברמה של חוויית המצלמה, למחשב, ברמה יש לי שליטה. אבל מצד שני, גם אין לך שליטה. על מה אין לך שליטה? על חשבון בנק, נכון? למה? אסביר לך למה אין לך שליטה. למה? כי אם אין לך שליטה על הכל, אז היית נשארת במצב הזה, למה את מרגישה תקיעות? תישארי במצב הזה. אין לך שליטה במובן שהדברים שאת רוצה להשיג, כשתעשי, את לא יכולה לשלוט בהם, להשיג אותם בלי המאמץ. אם אני אגיד לך איזה דברים טובים את חושבת שיצא לך, אם תגשימי את מה שאת רוצה. אם אני אגיד לך איזה דברים טובים, תראה, אם היית באמת מרגישה שליטה עכשיו בכל העניינים, לא היית אומרת, אני מרגישה תקועה. אנא, מה, תשארי בשליטה שלך, מה כל סבבה. אלא מה, את מרגישה שאין לך שליטה. על מה אין לך שליטה? על מה שאת רוצה, לא, על משהו נוסף. עכשיו, אם אני אומר לך, איזה דברים טובים יצא לך אם תגשימי את המטרה שלך, את מביאה לי רשימה, נכון? יפה, את יכולה לשלוט, להביא אותם לפה, גם בלי להתקדם בתהליך? לא. יפה, ואת רוצה אותם? כן. את יכולה לשלוט בהם כרגע? לא. אז זה נקרא, אין שליטה. יש לך שליטה יחסית על מה שאת עושה. כן. ואת לא באמת שולטת על כל התהליך. כי אם היית מרגישה שאת שולטת על כל התהליך, היא נשארה במצב. כאילו מקבלת תחושה של שליטה, ומצד שני את רוצה לצאת מזה, כי יש לזה גם חסרונות.
כמו שאומרים למישהו, תשמור על הברז של היברח, נגיד. אוקיי, אתה שולט בברז, אבל אתה לא יכול לעשות דברים אחרים. את כאילו שולטת, אבל מצד שני, את לא יכולה להתקדם בחיים. כי את לא עוברת לשלב הבא. לא, אני, בנקודה הזאת שאני לא מצליחה כאילו להוציא את הדברים מהכוח לפועל, אני לא בשליטה. אני כאילו, כן בשליטה. אז בואי נעשה מההתחלה, מה את רוצה? אני רוצה לקדם את הדברים. אני רוצה לעשות הרשימה ולעשות בי הכל בשביל. זה מה שאני רוצה. יפה, תעשי. למה את לא עושה את הרשימה בפועל? כי יש לך אינטרסים לא לעשות. מה האינטרסים שלך? לא לבצע את המשימות שלך. כאילו חוץ מבאמת הדבר שאני יכולה להבין אותי שזה החששות ממה שיהיה, אני לא יכולה להבין יותר מזה. אוקיי, וזה לא מספיק חששות מה שיהיה, זה לא מספיק סיבה. כן. אוקיי, אז מה עושים? אבל אני עדיין מצליחה לראות איך זה כן יעבוד, כאילו סבבה, אני כן מאמינה. נכון, אבל אני גם מצליחה לראות גם איך זה לא יעבוד. נכון. וזאת הבעיה. נכון. אז מה עושים? רואים כאילו מה טוב את זה, כאילו רואים את האופציות, איזה אופציות? שגם אם זה לא יצליח, אז מה אפשר כאילו להתחיל להעביר את הרכישים? אם זה לא יצליח, מה הדאונסייד, מה האפסייד, כאילו, מה הלאה? מה את חושבת שסגרת את הפינה עכשיו? לא, פתחתי. אוקיי, אז בואי נתקדם. מה את עושה היום? שעוד לא עשית. חברת, אה? חבר... ומה אחרי? כאילו, אתה רוצה להגיד מה חשוב? רגע, את באמת עושה את זה? באמת אני עושה את זה. למה את עושה את זה עכשיו ולמרות שלא עשית את זה קודם? אתה שואל אותי מה אני עכשיו הולכת לעשות? כן, את באמת. לא יודע. יפה, אז אני רוצה שתגידי מה את הולכת לעשות בפועל. כדי שזה לא יישאר דיון תיאורטי. מה את הולכת לעשות בפועל? אני יודעת מה אני יכולה לעשות בפועל, אני לא יודעת מה... למה שלא, לא. אם עכשיו היית צריכה לעשות, מה היית עושה בשלב הבא? סוגרת את תסביקור, הכל כאילו מתחקר יותר. יפה, למה את לא עושה את זה? היום את סוגרת את זה? היום כבר לא, אבל גם בשנתי. אני לא מאמין לך. יש משהו שאת יכולה לסגור ביום שישי? כן. ומה את יכולה לסגור ביום שישי? האתר. יפה, את סוגרת את האתר? לא יודעת אם אני סוגרת את האתר. אין לה יודעת, אין לה יודעת. סוגרת את האתר היום? יש כן. יש לא. יש לא יודעת. נראה לי לא יודעת. אנחנו רוצים להביא אותך לכן. כן, הבנתי. שעכשיו תקומי, תחיץ לי את האתר. אוקיי. למה את לא יודעת אם את סוגרת את האתר או לא? כי יש לך חששות. מה החששות? מה את חוששת? שמה עלול לקרות? אני חושבת שאם אני אסגור את האתר, אז יצא לי דברים טובים ש... טובים. אני חושבת שאם אני אסגור את האתר, אז תיאורטית בעולם אכזרי יכול להיות שיקרה לי דברים רעים שהם... אני צריך להיות תמימה. את כל כך מפחדת להגיד מה את מפחדת? את מפחדת להגיד מה את מפחדת? מה את מפחדת? דברי. אני חוקחת, אתה יודעת, אני לא יודעת להגיד לך. זה לא משהו שהוא... הנה, עכשיו. מה את מפחדת? שאם תסגרי את האתר, מה יקרה? אם כאילו תתקדמי עם האתר, מה יקרה? לא יכולה לסגור את האתר. הכוונה להעלות את האתר לאוויר. יש לה אתר אינטרנט, היא רוצה להעלות אותו לאוויר. אגב, הוא מוכן? מוכן. רק צריך ללחוץ על הכפתור של הפאבליש. מוכן, מוכן. ללחוץ על הכפתור של הפאבליש. של הפאבליש. היא הפרעת אותך. של הפאבליש. כן. אוקיי, אז למה שלא תעשי פאבליש לאתר היום? לא יודעת. אין לא יודעת, אנחנו עכשיו נמצא לך את זה. מה זה, עבור לקוחות וזה. אין לא יודעת, נמצא לך את זה עכשיו. יבואו לקוחות וגם אנשים יראו. מה הדברים הרעים שיכולים לקרות לך? מה הדברים הרעים שיכולים לקרות לך מזה שתוציאי את האתר היום לאוויר? איזה התחייבות.
כאילו למהל. מה, מה, מה? אהבת. לא הבנתי. מה את אומרת? התחייבות לדבר. התחייבות לדבר? לאיזה דבר? כן. לעשות את מה שאני רוצה לעשות. כאילו, אני רגע לפני, אני כאילו לא מתחייבת. תגידי לעצמך את האמת. התחייבות לעשות את מה שאני גם רוצה לעשות. כי אם רק היית רוצה לעשות את זה, לא הולך בה להתחייב לזה. זאת אומרת, מה אמרתי? אם היא בטוחה שזה מה שאת רוצה לעשות, לא הולך בה לעשות. זאת אומרת, אני לא בטוחה שאני רוצה, ואם אני מעלה את האתר לאוויר, אז זהו, עכשיו צריך לעשות. את איתי? מה יכול לקרות דבר רע, תיאורטית, אם תעשי פאבליש לאתר? מה זה משמעות של זה עבורך? אני מרגישה שאני לא מוכנה, הנה, זה עולה לי כאילו, אני מרגישה שאני לא מוכנה. את לא מוכנה? האתר לא מוכן כאילו? לא, אני לא מוכנה. למה האתר לא מוכן? האתר מוכן, אני לא מוכן. הוא מוכן? למה את לא עושה בפאבליש? את לא מוכנה למה? את לא מוכנה למה? את לא מוכנה למה? כאילו... עכשיו, כשאני מדבר איתה, רגע, חכי רגע. כשאני מדבר איתה, שכל אחד במקום לעשות פאבליש לאתר, שישים את המטרה שהוא רוצה לעשות והוא עוד לא עושה. בן אדם אומר, אני מאוד רוצה לעשות משהו, ואני לא עושה אותו, ואני לא יודע למה אני לא עושה אותו, למרות שאני רוצה. זה אותו סיפור. יש לך פחד ממשהו שיקרה. אוקיי, אז מה את אומרת? כאילו, אני לא יודעת, אני כאילו נגיד, כן, יפהו לקוחות, כן? כאילו, אני מגיעה לפרונט, זהו, כרגע אני בסייף זון, כמו שאמרתי לכם מקודם, אני בבית שלי, אני במחשב שלי, אני בנוחות שלי, אני הכל טוב ויפה. אני אומרת שבאמת אבל למה לא להגיד את האמת? למה להגיד הכל טוב ויפה? הכל טוב ויפה לא היית שואלה את הבעיה? לא, רע לי בכלל, לא רע בכלל. נשמה, נשמה. רע לך. גם. רע לי בהתחבטויות, ורע לי ב... אוקיי, בסדר, גם, אבל ברמה העקרונית, אני אבל... בעקרונית. אני שמח מאוד, תקשיבי. תגידי את האמת ואת כל האמת מצבך איתה, אבל תשחקי אותה, הכל טוב. אם הכל היה טוב, לא היינו מדברים על זה מלכתחילה. לא, זה קיים, ברור. אוקיי, זה טוב, על השולחן. תדקי, בדיבור. הלאה. לא, אבל אני אומרת, אני כן באזור הנוחות שלי. אני מדויק. באזור שאני משהו יותר נעים לי בו כרגע. אבל אם זה היה רק נוח, לא היינו מדברים על זה. אני לא אומרת שזה רק נוח. אוקיי, אז למה לקרוא לזה אזור הנוחות? כי אני לא צריכה להתמודד, כי אני כי אבל הנה, את צריכה להתמודד. כי הפוטנציאל עוד קיים, אני יכולה ליהנות מזה שהוא קיים. אבל את כן צריכה להתמודד, את צריכה להתמודד עם זה שאת לא מגשימה את המטרות שלך. נכון. נו. מה הדברים הרי שיקרו אם לא תתקדמי בזה? היום זה נורא. יפה, אז את לא באזור נוחות. הוא זמני. שוב, אני כבר כמה... חודש. לא חודש, כבר כמה שנים היא תקועה בקטע הזה. לא נכון, אני רק לפני שלושה חודשים הצעתי להיות עצמאי. ראית איך מחודש הגעת לשלושה חודשים? לא, אבל חודש אני כאילו... אני אומר, זה כבר כמה שנים, החשיבה הזאת שתוקעת אותך. החשיבה הזאת היא כבר כמה שנים את חושבת ככה. לא, אני הייתי... כן, כן. ולמה היא צריכה לכל השנים? כי הראש שלך היה תקוע בעיקרון. כן, הראש השתנה. טוב, בואי נתקדם. למה את חוששת כרגע? למה את לא עושה פאבליש לאתר? למה את לא בטוחה שאת עושה? אני עכשיו מתחילה להבין את זה. אז דברי, דברי. כי לא ברור לי איך אני מתמחרת ואיך אני מוכרת מול הכוח ולתת לו, כאילו, ואני חייבת שיהיה מרוצה עד הגג אחרת אני על הפנים, כאילו, אוקיי, אני מרגישה שאני חייבת. אני כזה. אני מרגישה שאני חייבת. אני מרגישה, אני עבדתי אם אני נתתי שירות, אני יודעת מה זה לעבוד עם מרגישה. אני שמח מאוד, רק תגידי אני מרגישה, שאומרת אני חייבת זה מחויב. אני מרגישה מה אני צריכה להגיד. לא. כשאת אומרת אני חייבת, מחויב. אני כרגע מרגישה שאני חייבת שהלקוח יהיה מרוצה, זה סובייקטיבי. כרגע כמו שאני מכירה את עצמי, אני... אוקיי, אז בקיצור, את מפחדת לקפוץ למים. כן. אני בטוחה שאת רוצה לשחות, אבל את מפחדת להיכנס למים. כן. כי אולי, כי לא בא לך להירטב. זה לא נדם.
מבחינתי. את מפחדת מה נודע? את לא מלאה תקווה מה נודע? לא, אני כן מפחדת לא לעמוד אולי בציפיות. בכלל כאילו, הכל חייב להיות מושלם, הכל חייב להיות זה, הכל חייב להיות זה. זה שהכל לא מושלם זה ברור, מתכמת להגיד, הכל חייב להיראות לי מושלם. כי זה לא מושלם, בכל מקרה, גם שאת חושבת זה מושלם. אוקיי, אז מה אנחנו עושים כדי שהיום תעלי את האתר לאוויר? אני צריכה לא לפחד, כאילו אני... זה לא חייב להיות היום, בואו נגיע רגע. חייב להיות היום. היום. כי אני מרגישה שאני לא מוכנה. למה את לא מוכנה? שוב פעם, כי אני עוד לא יודעת איך לעמוד מול הכוח. זה למה. תשבי. לא קשור, לא קשור. עבדתי בתוך מסגרת. דברי איתי, תקשיבי. אז מה הפתרון? עד שלא תדעי איך לעבוד מול הכוח, לא תדעי את האתר לאוויר? אז גם, יש לי כאילו... רגע, תעני למה ששאלתי, עד שלא תדעי איך לעבוד מול הכוח, לא תדעי את האתר לאוויר? שם אותך. עכשיו אנחנו חושבים על זה ככה. אני שואל אותך שאלה, עד שלא תרגישי שאת יודעת לעבוד מול הכוח, לא תדעי את האתר לאוויר? לא. אז את מעלה את האתר לאוויר היום? לא, אל תגידי לי כן סתם. אני אומרת לך כן מתוך, אני לא אגיד לך כן סתם. אני לא אגיד כן סתם, אני לא אומרת שאומר כן סתם. אה? הנה, המחשב פה, אתה רוצה שאני... כן, כמה דקות אנחנו בודקים אותך. אוקיי, רגע, שנייה. את מעלה את האתר לאוויר? כן. למה? כי למה לא? כי את לא יודעת עדיין לדבר עם לקוח. אני מאוד אמביוולנטית, יש לי גם... רגע, תגידי תשובה. יש לי גם את הבן אדם שכן יודע לדבר עם לקוח, אתה מבין? אבל את לא מספיק טוב יודעת לדבר עם לקוח, את לא בטוחה שאת יודעת לדבר עם לקוח. יש לי חששות. אז למה שתעלי את האתר לאוויר? אה? אני רציני. אני מבינה מה אתה עושה, אני לא יכולה, אני מספיק אותי. אה? אני אשאל אותך, למה שתעלי את האתר לאוויר? את לא יודעת לדבר עם לקוח. אני עכשיו מעלה לך את ההתנגדות שאת אמרת קודם, כדי לראות מה התשובות שלך על זה. מה התשובה? הכל בסדר. אין בסדר, את תתני תשובה. למה שאתה לי את האתר לאוויר, למרות שאת לא בטוחה במאה אחוז שאת יודעת לדבר עם לקוח כפי שהיית רוצה לדעת? כי זו הדרך שבחרתי ללכת בה. למה? כי זה באמת המקום שאני רוצה להוביל את עצמי אליו. סבבה, אבל למה להעלות את האתר עכשיו? קודם תלמדי איך לדבר עם לקוח, תלמדי איך אתה מחייר. מה זאת עלית אתר לאוויר? כי אני לא פעם ולא פעמיים בחיים שקפצתי למים והכל היה מסיים. אבל מה השתנה עכשיו מלפני 5 דקות? מה השתנה? מה את יודעת עכשיו שלא יודעת לפני 5 דקות? שבאמת להסתכל לפחד לעיניים, ולראות שלא כזה נורא. מה השתנה עכשיו? לא, הוא נורא מאוד, עדי לך. אם לקוחות לא יהיו מרוצים, בזה את יכולה עוד להציל עצמך שם רע, ילך על העסק. מה השתנה עכשיו שלא היה קודם לפני כמה דקות? אני לא יודעת, זה גם יכול להישנת חזרה. אז לכן, כדי להיות בטוחים שזה לא משתנה חזרה, לכן אני עושה לך עכשיו את התחקיר. מי ששם לב מתי הביא ההיפוך, מתי אמרה אני מעלה את האתר? אחרי מה נאמר לפני כן? אתה שמת לב, אדוני? כשאני אמרתי לה, מה? זה עד שלא תדעי לדבר עם הלקוח, לא תעלי את האתר לאוויר? מה, טוב, אז אני מעלה את האתר לאוויר. כי היא הבינה משהו מסוים, היא הבינה. אוקיי, אני לא מעלה את האתר לאוויר, כי אני לא רוצה להתמודד עם 1, 2, 3, 4, 5. אוקיי, ואז אמרתי לה, עכשיו, ואז אמרתי לה, אוקיי, רגע, ועד שלא תשמים 1, 2, 3, 4, 5, לא תעלי את האתר לאוויר, אתה מבינה? שקודם כל זה יכול לקחת המון זמן. דבר שני, במצב יותר גרוע, את גם אף פעם לא תוכלי לעבור את 1, 2, 3, 4, 5 אם לא תעלי את האתר לאוויר. כאילו, אין לך... אז הבנת שאת בלופ, כאילו, אין אפשרות לצאת מזה, טוב, אם אין אפשרות לצאת מזה, צריך להתפשר לעלות את האתר לאוויר. הבנת אותי? מה יקרה אם לא תעלי את האתר לאוויר? אז אף פעם את לא תעלי אותו לאוויר. כי אם את אומרת, אני לא אעלה את האתר לאוויר עד שאני לא אצליח למכור כמה עסקאות וזה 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 וזה,
אז את לא תלית אתר להעביר. כאילו כי כדי להב... כי את כאילו לקחת משהו שעושים אחריהם, אמרת אני רוצה לעשות אותו לפני. הדברים שאת רוצה לדעת איך לעשות אותם, עושים אותם אחרי שמעלים את אתר להעביר, לא לפני. תבנת מה השתנה לך, עצמת לב לזה? שבדיוק כששאלתי אותך את השאלה, בדיוק התהפך. אני לא מוכנה להיות תלויה בפחד. זה איפה זה היה קודם, לפני שהבינה? זה לא שהיא לא מוכנה להיות תלויה בפחד. את פשוט יותר מפחדת מה יקרה. אם זה לא יקרה. אם זה לא יקרה, כן. את עדיין תלויה בפחד, פחד יותר גדול. משקולות, העצמת פה שתן תנופה לפה. את עדיין מפחדת, אחי, מפחדת, אם אני לא יודעת אתר להעביר, אני נכנת אתר להחלה. אני באמת מפחדת עכשיו, כרגע. אוקיי, יפה, יפה, בסדר, בסדר. זה כזה נכון. אוקיי, איזה עוד דברים, איזה עוד חששות יש לך שבגללם לא רצית, או שיכולים לגרום לך לא לרצות לעשות אתר להעביר? יש לי את העניין הזה, ויש לי גם את התחושה כאילו של ציפייה. יש ציפייה של אנשים שסובבים אותי, ממני. ציפייה שמה? יאללה. מה? שבגלל זה את לא מעלת אתר מעביר? לא קשור לאתר מעביר, קשור לכל ה... למה עד עכשיו לא עלית את אתר מעביר? חוץ מהזה שאת לא יודעת לדבר עם אתר. בוא נגיד, קודם כל, זה ממש כאילו השבוע הכנתי אותו, שלושה ימים הכנתי אותו. למה לא עלית אותו לפני שלושה ימים? את מכינה אוכל, את גם... כשאת מכינה אוכל, את גם לוקח לך שלושה ימים לאכול אותו? או שאת אוכלת תוך כדי שאת מכינה כבר? או לפני שאת מכינה? לא מעל. אה? לא מעל. לא, אם אתה רעב, אתה אוכל לפני שאתה מכין. אתה אוכל ואחר כך מכין. אתה רעב, אתה מכין. לא, אתה אוכל מיד אחרי, לא מחזיק את האוכל שלושה ימים ואומר, טוב, אני אוכל או לא אוכל. אז למה, איזה עוד סיבה למה לא היית לפני שלושה ימים? לא היה מוכן לפני שלושה ימים. אני הכנתי את השבוע. למה לא היית אותו לפני יומיים? למה לא היה לי בראש להעלות אותו עכשיו או השבוע הקרוב? למה לא לחצת לכפתור סיימת? תעשי פאבליש. למה לא תפסתי את הדומיין? נכון. עכשיו בוא נשאל משהו אחר, עזבי מה אתה, איזה עוד דברים יש לך לעשות? כתזביקור. עכשיו מה את יכולה לסגור היום? איזה דברים מצד האמת את יכולה לסגור אותם היום? אחת עם שתיים. את יכולה לסגור את זה היום? אני יכולה, כי אני לא אשבוע עדיין. ולמה את לא סוגר? אוקיי, ואת הולכת לסגור איתם היום? אה? נשאל אותך, את הולכת לסגור איתם היום? תגידי, אוקיי, לא, לא, לא יודעת. אה? לא, לא יודעת. בן לא יודעת. אוקיי, למה לא יודעת? מה החשש שלך? תראה, כשאני מדברת פה איתך עכשיו, ואני כאילו בתוך התהליך הזה שאנחנו עוברים, אז כאילו, הכל נראה לי קל עכשיו, כן? נראה לי למה לא, למה לא? וכן. יפה, עכשיו תדמייני שיצאת מפה, ואת עכשיו צריכה להתקשר למשפחה, לקבוע איתם. את מתקשרת? כרגע כן. לא, לא, תגידי את האמת, אל תעשי בשבילי. אני אומרת לך את האמת, אני רוצה להגיד לך כן, כאילו... עכשיו בהפסקה את מתקשרת, קובעת איתם. כן, סבבה, כן. אוקיי, אז בוא נעשה הפסקה. מתקשרת. אני מתקשרת, לא היה. אוקיי. אוקיי. איזה עוד דברים יש לך, וגם עושה פאבליש לאתר, איזה עוד דברים יש לך לעשות? איזה עוד דברים יש לך לעשות? אחד אתר, אחד אתר. אני מתקשר לקוחות לקבוע לשבוע הבא, מה עוד יש לך לעשות? יש לנו כרטיסים. לא, עוד אין לך את הכרטיסים. עוד אין לך. מה את יכולה לעשות היום? יש לי כמה פצועים. היום אני לא יכולה. אני, יש לי מקום שאני צריכה לנסוע אליו לראות לגבי אלבומים מוכנים. ועוד מקום בירושלים לדעת בסוף. צריכה לראות להם בסוף. טוב, עכשיו מה הסיבה שעד היום לא בחר כרטיס ביקור? כי רציתי להיות מגניבה של כרטיס ביקור שלי יהיה משהו איפה. אוקיי, בוא נשאל את זה אחרת. ביום ראשון את בוחרת כרטיס ביקור? כבר יש לי משהו ברור שאני צריכה לצאת. אני שאלתי אם ביום ראשון את בוחרת כרטיס ביקור. אני אומרת לך. אני שאלתי אם ביום ראשון... בכלל לא נכון. אני שאלתי, תלוי באיזה עבודה. אני שאלתי אם ביום ראשון את סוגרת את הכרטיס ביקור. כן, אפשר. אה? אפשר. למה אפשר? כן. למה את סוגרת ביום ראשון בכרטיס ביקור? כי
למה אני סוגרת? למה לא סדר לדעות? כי באמת לא הייתי סגורה על עצמי, וכרגע בשביל הכרטיס ביקור אני צריכה לעשות צילום ספציפי. ואת עושה את הצילום וזהו, מעלה את הכרטיס ביקור? עושה את הצילום, עושה את הכרטיס. טוב, אני רגע אחד רוצה להגיד לך משהו אחר. אחת הסיבות שאת לא עושה דברים... אני אומר לך, בראש אני רואה הכל, איך זה קורה ומה אני צריכה לעשות. בתיאוריה, את גם רואה איפה זה יכול ליפול. עכשיו תקשיבי. אחת הסיבות שאת לא עושה דברים, זה כי את לא בטוחה שהם... כי את לא בטוחה שהם... שאני רוצה, נכון. בצד אמת הם לא מושלמים, הם לא מושלמים, הם לא מושלמים. את מפחדת לעשות משהו לא מושלם. נכון. ומה האמת? מה הבשורה הבאה? כלום לא מושלם. נכון, צריך לבחור משהו לא מושלם אחד מתוך כולם. הבנת מה אמרתי לך? כן. ואם את לא מוכנה לבחור משהו לא מושלם, את תישארי במצב הקיים. תרצי להסתפק מה שיש כרגע. נכון, באמת אומרת. תזכרי את זה, כשאת עומדת ליד השלושה כרטיסי ביקור, אומרת, אני לא יודעת מה להחליט. תדעי לך שאת צריכה לבחור משהו לא מושלם. אם תגיד, אני חייבת לבחור מה הכי טוב, יכול להיות שאת לא עולם או תבחרי. נכון. הבנו את זה, אין לזה סוף. אם את תחפשי את המושלם, את לא תעשי כלום. למרות שאם תמצאי את המושלם, את תעשי המון. עכשיו תסביר את זה. אם את תביני שהכל מושלם, יהיה לך הרבה יותר קל לעשות דברים. שהכל בסדר, הכל עובד. אם את תביני שהכל מושלם, יהיה לך הרבה יותר קל לעשות דברים. אבל לפני רגע אמרנו שכלום הוא מושלם. בראש שלך כרגע, אוקיי? אבל גם זה מושלם, שאת לא מבינה שזה מושלם. סתם, אני אומר, שאם תתחברי לאמת שמה, ותביני שהכל מושלם תמיד, או שאת לא יודעת שזה לא מושלם, אז תביני שזה רק משחק, וזה לא כל כך משנה, אז כאילו, תזרמי יותר בקלילות עם החיים. לא לתת לזה את המשקל הזה. כן, אבל מצד שני זה גם פחות ירגש אותך, כי אם את תחשבי שהכל משחק, אז זה גם פחות ירגש אותך כל הסיפור. אבל מה זה יכול להיות לסיפור? אבל זה יקדם אותי. אני רוצה להגיד לפחות המצב הזה. שלב הזה טוב, סגרנו, עוד הבנו מה את עושה עכשיו? כן, מה אתה רוצה לשאול? האם בכלל זה גם הפחד מהמאמץ וההשקעה, ובסוף אני עלול עוד לקשר או יותר מזה? בסדר, אז אותו דבר. זה היה פחד כזה, אבל גם יש לך כאילו אמונות מובילות כאלה. היא מאוד מפחדת להיקשל, אבל מה שקורה, היא יודעת שאם היא לא תעשה כלום, היא בטוח תיקשל. כי יש השקעה, משקיע כספים, מאמץ, זה לא בדיוק ככה. כי אם נגיד לו, תלך לצד הזה, אז היא לא תפסיד כספים, היא לא תפסיד את ה... היא לא תחווה את הכישלון. אולי ירוויח. זה לא רק... אם היא לא תעשה מה שהיא רוצה, היא בטוח תרגישי כישלון, היא לא צריכה לממש את מה שהיא רצתה. אבל החוויה שאני מנסה ולא מצליח, מה האמת שאתה צודק? מה האמת שאתה צודק? מה היא מעדיפה? היא מעדיפה למות עם מחשבה שאומרת ניסיתי ונכשלתי, או עם מחשבה שאומרת אם רק הייתי מנסה הייתי מצליחה. מה האמת? יש שתי מחשבות ברורות. צריך לבחור משהו חיסרון כלשהו. אפילו בין הפיננסיה, אתה לא משקיע כסף, אבל אני לא רוצה את כל הכסף. לא משנה, אין לזה סוף. מצד שני, יכולה גם אם לא תעבוד, גם היא תפסיד כסף. זה לא משנה, זה כל דבר. להרוויח. טוב, אתם הבנתם מה עדיף? עדיף לעשות ולהיקשל ואז להיות בדיכאון מזה שעשית ונכשלת, או עדיף לא לעשות ואז להיות בדיכאון מזה שלא ניסית? מה עדיף? עדיף לעשות. לא נכון, למה?